אמר לי, אוקיי. מאמי, זה נחש חנק. נראה לך ש... כן, הוא חונק? לא. וואו, תדע שזה חיה סקסית? נכון, נורא סקסי, אבל לא הייתי חונה כי... כי צריכים לאכל אותם בעכברים. אה, נכון. זה צער בעלי חיים. יש לי כלב מלטז, יש לי חלום הרבה, יש לי דברים ענקיים, יש לי קרישונים. וואי, וואי. וואי, איזה תמונה. באחד ה... נחש את הציצי! הוא צריך להראי! תפוס אותו, תפוס אותו, תפוס אותו. תפוס אותו, תוציא אותו. יואו, זה לא קרה, זה לא קרה. יואו, איזה תמונה.